כל אחד מאיתנו מכיר בסביבתו מישהו שחזר בתשובה. הרבה פחות אנו מכירים כאלה שעושים את הדרך ההפוכה, היוצאים לשאלה. החוזר בתשובה זוכה לסביבה תומכת וחיבוק חם. לא כן היוצא לשאלה, שמוצא את עצמו בעולם זר ולא מוכר. הכתובת היחידה עבורו היא ארגון הלל. הלל הוקמה על ידי קבוצה של אנשים שהרגישו צורך לדאוג לאנשים צעירים שעוזבים את החברה החרדית. אנחנו בשום אופן לא נשכנע בן אדם, וגם לא נציע לו עזרה. עד שהוא לא יהיה שלם ובטוח שהוא מוכן לעבור את זה, כי זה קשה. הלל מעולם, בכל התהליך הזה, שום שיחה לא הייתה ביוזמתם. הם מעולם לא חיגו אליי. כל מה אומרים, הלל מיסיונרים, וזו פשוט טעות ובורות. היה לי ברור שאת החברה החרדית אני לא רוצה, אבל נורא פחדתי לצאת מסגרת אחת ולהיכנס לכלא של מסגרת אחרת. הייתי מאוד מאוד מבולבלת, כי לא ידעתי מה אני עושה. זו לא רק ההשכלה הפורמלית, זו הבנה לעולם שמסביבם, בכלל. הסתובבתי ברחובות לבד ולא היה לי מי לדבר בכלל. ומה, אני אתחיל לשאול אנשים שהם לא דתיים חילונים איך חוזרים בשאלה? הגעתי לאיזה שלב שאמרתי, זהו, אני חייבת שמישהו גם יעזור לי קצת, כי זה לא עסק לעשות את הכל לבד. כשלפעמים פוגשים בן אדם הפעם הראשונה, הוא עדיין כולו מהסס, הוא אולי בא בתלבושת חצי חרדית, הוא לא יודע מה הוא יעשה, יש לו אלפי שאלות, מה הוא ילמד, איך הוא יכיר אנשים. ב-21 מצאתי את עצמי רץ ברחובות העיר, לעבר תחנת המשטרה, וכל קריאות הימון, שטוף המוח, הקורא לעברי, המולייק, המולייק. גיוולד, מצאו אצלי בחדר עיתונים וספרים חילוניים. וכמו כל נער בעת צרה, נסעתי הביתה אל הוריי. הוריי דרשו בתוקף שאחזור לישיבה, תורה אחת יש לנו, אין לנו דרך אחרת ממנו. נסער ומבולבל, כשבכיסי 50 שקלים ארוזים בשקית ניילון של סנדוויצ'ים, הסתובבתי למרכז העיר ירושלים. ויהי ערב, ויהי בוקר, ואני עדיין למרכז העיר ירושלים. אז הבנתי, אין אלוהים, אני לגמרי לבד. יש לנו גם מקלט בסיסי ראשון, דירת מקלט. זו דירה שלילל כמקום מפלט מהבתים שיצאנו מהדעת, עד שנוכל להזכיר דירה מכוחות עצמנו. הם מבטרים על חברה, משפחה, לפעמים אפילו המשפחה יושבת שבעה. את הקשר שלו עם חילונים הוא צריך לרקום לאט ובזהירות, וזה לא פשוט. זו תרבות אחרת. ומאוד קשה להסתגל. האנשים שנמצאים בהלל כבר אולי 5-6 שנים, ועדיין יש להם הרבה צדדים דוסים. הם לא יכולים להתנתק, הם שונים. אתה בן אדם מאוד מאוד מוזר. עד היום אומרים לי שאני בן אדם מוזר. אחד הדברים מבין רבים שהלל נותנת, ולטעמי מהיותר חשובים שבהם, זה תחליף משפחה ותחליף חברים שאיבדת. הדבר החשוב ביותר זה בעצם לפגוש אנשים שעברו את התהליך שאני אז עברתי, ועדיין עובר. ההחלטה הסופית שלי באמת לצאת בשאלה, הייתה החלטה של רגע. הייתי בשבת, ראיתי 150 יוצאים בשאלה. אי אפשר להסביר את זה יותר טוב מ-150 איש שאומרים לך שהם יוצאים בשאלה. הם יושבים, זה מעשן, זה מדבר, זה, אתה כבר מבין, הם חיים בסדר. אני מאוד אוהב להגיע, לפחות פעם ב, יש את הפורים שכדאי להגיע, ופסח כדאי להגיע. העמותה נתנה לנו סופי שבוע בקיבוצים, שבשבילי זה היה בול מה שהייתי צריכה. זה היה מין מקום שיכולתי להניח בו את הראש בסופי שבוע. קודם כל בשבילי הלל זה החברים. בזכות הלל הכרתי המון חברים חדשים שהם עכשיו במשפחה שלי. אני אוהבת אתכם מאוד. תודה רבה. בהלל פגשתי כל מיני אנשים שהתלבטו, שעשו שטויות, שירשו לעצמם להשתובב ולהשתתות. בעולם החרדי, בחורה בת 23 היא מאוד זקנה. היא כבר אמורה להיות עם 6 ילדים. אין מקום לצחוקים ולהתלבטויות. אחרי החזרה בשאלה התחלתי להרשות לעצמי לחיות ולהיות גם ילדה לפעמים. לפני כן לא היה... מה קורה לקשר
שלהם אל המשפחות שלהם. יש קשר? זה בכלל? דבר מאוד כואב. זה תהליך. זה מתחיל בדרך כלל אפילו מזה שיושבים עליהם שבעה, או מנדים אותם בדרך כזאת או אחרת. הרגע הזה של להגיד להורים, זה בעצם להכיר להם מישהו חדש שהוא לא אני, זה בעצם להיפרד מבחינתם ומבחינתי מהשבתאי הקודם. השאלה הבסיסית מול אבא שלי ומול אמא שלי, בייחוד מול אבא שלי, הייתה שאלה שלא נשאלה, היא לא עלתה על פני השטח. את מי אתה אוהב יותר, אותי או את אלוהים? אתה אוהב אותי רק אם אני חרדי? אתה לא אוהב אותי. אתה אוהב את מי שאתה חושב שאני. לא דיברתי איתו הרבה זמן. אני חושבת שבשנים שעד החזרה בשאלה הייתה המון עוינות משני הצדדים. זאת אומרת, הם לא הבינו אותי ואת הצרכים שלי, אני לא הבנתי את המערכת חינוך שלהם ולא קיבלתי אותה. למעשה, השורה התחתונה, 5 שנים לא הייתי בבית. כף רגלי לא דרכה בבית. למשפחה החרדית אין קשר. אין. אין קשר. ההתרחקות הזאת נמשכה שנים. ההורים ראו שהם צריכים לבחור ולשלם איזשהו מחיר. אם הם רוצים להמשיך להיות איתי בקשר, הם צריכים לקבל אותי כפי שאני. אמא שלי בקשר איתי, קשר טלפוני כל הזמן, ועם אבי אני בעצם, הנתק איתו הוא למעשה די מיוזמתי, משום שהוא הדומיננטי בכל הסיפור, בכל ההרחקה שלי מהבית. היום אני מדבר עם אבא שלי חופשי. לא האמנתי שאני מדבר איתו על דברים שלא קשורים לדעת. פתאום, די, עזוב אותך, נו. אתה תחזור מתישהו בתשובה, הוא תמיד אומר לעצמו כדי לנוכל את עצמו. אבל הוא עבר עם זה. יש לנו בכל עת כ-250 מתנדבים. אנשים שנותנים טיפולים פסיכולוגיים בהתנדבות, אנשים שמלווים, אנשים שיושבים בקו החם, אנשים שמארחים. ההזדמנות בגלל הזכות לעזור לאנשים בשלב שהוא שלב קריטי בחיים שלהם, שלב של שינוי, זה פשוט אתגר. בזמנו היינו מנועים על הארץ, והתפרסמה שם כתבה על הלל. דיברנו על זה והגענו למסקנה שלא מספיק לדבר ולקטר. צריך לעשות משהו. אני הכרתי את המשפחה הרי דרך הלל. אח שלי הגדול מני לקח אותי יום אחד להלל. סיפרו לי שיש לה משפחות אומנות, ביקשתי משפחה אומנת, אמרתי, תשמעו, אני הולך להתנחת, אין לי איפה להיות. הוא הגיע לראשון לציון, באתי לקחת אותו. היה לו סוברו כזאת ישנה. נכנסנו בפנים, והשאלה הראשונה שאלתי אותו, מה החוקים בבית? אז הוא הסתכל עליי, וצחק. אמר לי, תשמע, אצלנו בבית אין חוקים. אם נצטרך לעשות חוקים, נקבע אותם כשנצטרך. הוא בדק אותנו כל הזמן, משום שהוא חשש שיזרקו אותו. והוא בחור שזרקו אותו הרבה. סיפרו לנו שהוא עוזב. למה הוא עוזב? הוא עוזב כדי שלא יעזיבו אותו. ואנחנו בינינו הגענו להחלטה שאנחנו עד כמה שאפשר לא נעזיב אותו. ואז גם דובר שהוא ייכנס לבית ספר. לבית ספר היה שוק מאוד מאוד גדול בשבילי. בנים ובנות באותו כיתה, אחרי 3 ימים בכיתה, מישהי נתנה לי נשיקה ללכת, את יודעת מה זה? אנגלית הוא לא יודע, הם לא יודעים. הרמה של מתמטיקה היא רמה של כיתה ד'. גם התנ"ך שחשבתי שיש לי סיכוי להבין, הם למדים תנ"ך אחר בכלל, זה תנ"ך של חילונים. זה פער אינסופי, זה אנשים שלא יודעים אות באנגלית, שום דבר בגיאוגרפיה, אפילו לא בתנ"ך. כאילו לומדים תנ"ך, לומדים גמרא. הם חיים בתחושה שיש עגלה ריקה בצד השני. אנחנו מחברים אותם בדיוק כאילו שאנחנו מחברים 2 מספרים במאונח. לרוב הם מגיעים אולי ברמה של כיתה ד'. מאין את מגיעה? מחדרה. זה ממש מאמץ. צריך, אם רוצים ואם חושבים שזה מה שאת רוצה לעשות, זה ממש לא קשה. למרות שאני מגיעה באוטובוס וברכבות, ועוד הפעם אוטובוס זה... אבל ברגע שאתה רואה שבן אדם הולך קדימה ושהוא יכול ופתאום הוא עומד על הרגליים, זה נותן את הכל. ונורא חבל שהם לא קיבלו את הדברים האלה בזמנם. אני בשאיפה לסיים תוך כדי הצבא את כל הבגרויות, ואז אחרי הצבא כבר להתחיל להתקדם מעלה. התחלנו בעצם כמעט מאפס, ועברנו כברת דרך. והפגישה הזאת שאנחנו רגע לפני הגיוס מאוד מרגשת אותי. אני הבאתי לך משהו קטן. שיהיה לך גיוס קל ונעים. תודה. שתלך בשלום ושתחזור בשלום. תודה. ואני מחכה לך תמיד. החלק הארי של הוצאותינו הולך למלגות לימוד.
קיבלתי מלגה מאילל, בזכותם בעצם הלימודים האלה התאפשרו. אני פעם באתי בתור אבא מאמת, אחד מילדי הלל, שנמצא איתנו במשפחה כבר כמה שנים, מקבל הערב מלגה. הוא גמר שנה א' במשפטים, בהצטיינות יתרה, עם ממוצע 95, ובאנו היום להיות בטקס יחד איתו. המשפחה, תרמה לך משהו? במילים הכי פשוטות? כן. תרמה לי משפחה. תרמה לך משפחה? שזה דבר גדול. אני לא חושב שיש משהו יותר גדול מזה. אמא שלי. היי, אמאלה. מה העניינים? בסדר. אני מדבר עם אמא שלי לפחות פעמיים, שלוש בשבוע. אמא, איזו אמא אתה מתכוון? יש לי אמא אחת, וזו דפנה, ברור. אם ישאלו אותי איפה המשפחה שלי גרים, אז הם גרים ברחוב מכבי 7 בנס ציונה, ללא ספק. מה אתה עושה עכשיו? אני אגיד בגאווה שאני כבר 8 חודשים, שעצרתי את ההתפרות ילדות שלי. אני לומד בישול מקצועי יותר. תמיד טוב להוסיף. אני מאמין שאני אמשיך ללמוד עוד כמה שנים טובות. וב4 חודשים האחרונים אני שף פרטי. אני מבשל לאנשים בבית. מה אתה עושה היום? או, היום. היום, אני עובד בחנות ספרים. אני כותב עוד ספר. אני מבקר ספרות. יש לי כל הזמן 2-3 יוצאים או יוצאות בשאלה שהם ממש בתחילת התהליך. 5-6 או 7 שעות בשבוע. חיי מוקדשים, אני חושב לאורך כל חיי, לאותם צעירים שעושים את מה שאני עשיתי.